השם ירושלים ותורה מישראל. שלום עליכם, פרשת השבוע שלנו פרשת וירא, וכשאנחנו עסוקים בפרשות הללו של הגלות והגאולה, אחת השאלות הנשאלות הן את מה אנחנו בדיוק גואלים, מה נמצא בגלות, את מה אנחנו גואלים. משה רבנו כשהוא חוזר על הבעיות, על האתגרים שלו להוציא את עם ישראל, הוא חוזר כמה פעמים שהוא כבד פה וכבד לשון. הוא אומר, ואני ארעל שפתיים. כן? הן לא ישמעו, בני ישראל לא שמעו, ישמעו לי, ואני ארעל שפתיים. וחז"ל אומרים שזה אחד מעשרה קל וחומר שבתורה, למה שהם יקשיבו לי? קל וחומר שהם לא יקשיבו לי כשאני ארעל שפתיים. שפת אמת בשנת תפרש נון ה', נון ד', מתמודד עם העובדה ש... שערעלות שפתיים פירושה שהדיבור היה בגלות. כך אומר הסוהר. מה הכוונה שהדיבור הוא בגלות, וממילא מה הפירוש שיש פה ערעלות שפתיים? אז השפת אמת נאחז באמת בנקודה הזאת של האורלה, והוא עושה השוואה. אנחנו יודעים שיש לנו את האורלה של המילה, ברית המילה, שהיא מה שנקראת בשול חזל ברית המאור, הברית שקשורה בעולם המין. ויש לנו אם כן את ברית הפה ואת ברית המאור. מסביר השפת אמת שמה מיוחד גם בעולם המיני וגם בעולם של הדיבור? שבשניהם יש ביטוי של עולם פנימי שאמור לצאת החוצה. כי בין פריטות אלו הן פתיחות הפנימיות. כי כל האיברים סתומים זולת בית אלו. וכל מקום שיש פתיחות פנימיות, יש אורלה ואסתר שלא כל הרוצה ליטול השם יבוא ואיתו. כן, דווקא המקומות שהם המקומות שבהם מתגלה עולם רוחני, שבהם מתגלות תשוקות עמוקות, אהבות גנוזות, כמוסות, שבהם מתגלה איזשהו עולם של השראה גדולה, הם עולמות שהם עולמות עם כיסויים, עולמות שצריכים לעבור בירור. הנקודה הזאת היא של הבירור, כן, העולם המיני, אנחנו יודעים כולנו שהוא עולם שעובר תיקון ועובר השלמה, ואדם צריך לדעת איך להתנהל איתו ואיך לנהל אותו. כנ"ל אותו דבר עולם הדיבור. אז אברהם אבינו התחיל את הברית של ברית המילה, ועם ישראל עכשיו, משה רבינו, צריך עכשיו להוציא את עם ישראל כשהוא ערל שפתיים. ומה הכוונה שהוא ערל שפתיים? ומה הכוונה שהדיבור בגלות? נדמה לומר שהכוונה לומר האם היכולת שלנו לדבר את דבר השם, האם היכולת שלנו לפגוש במילים, במחשבות, ברצונות. הרי כשאני עכשיו חושב מחשבה, כשאני עכשיו נמצא בשולה מידי עליון, אני נמצא בו. היכולת שלי לדבר אותו, היכולת שלי לבטא אותו, לשתף באדם אחר, זה בעצם לבנות עולם כזה. אז כשהדיבור הוא בגלות, פירושו של דבר הוא לא רק העובדה שיש אידיאל אלוקי בעולם, אלא שהאידיאל האלוקי יהיה מדובר, שיהיה אפשרות לשכנע בו, שיהיה אפשרות לפרסם אותו, שיהיה אפשרות לשתף בו. היכולת שלנו לאחוז בדיבור, פירושו של דבר הוא להנחיח את הממד האידיאלי בעולם, שהוא יגיע גם לכדי מעשה. אנחנו יודעים שבעולם נפש החיים, בעולם הפנימי, מדברים על מחשבה, דיבור ומעשה. הדיבור הוא הממצע ביניהם. הנפש, הרוח והנשמה, עולם הרוח כל כולו בנו על הדיבור. הדיבור שלנו הוא באמת הדיבור שבאמצעותו אפשר לקעול, ולכן אנחנו יודעים שצריך לסמוך גאולה לתפילה. כך מסביר השפת אמת. שבזכות הגאולה השם שפתיי תפתח. ויש פה באמת נקודה, אם נרצה, לא רק של להיות בגאולה, אלא היכולת לחיות אותה, לדבר אותה ולדברר אותה ולהפיץ אותה. הדיבור שלא נחילם אחר כך, המצווה שבאמצעותה אנחנו זוכים יציאת מצרים, זה חג הפסח. הפסח, הפה מדבר, זה להנחיח את אותו אור, את אותו אמת אלוקית, להנחיח אותה בעולם, להביא אותה לכדי תוכניות מעשיות, להביא אותה לכדי רצונות ותשוקות ותפילות. וזה מה שעם ישראל זכה לו ביציאת מצרים, וזה מה שעם ישראל מנחיח ומעביר אותו הלאה לכל הדורות כולם. אז גם אנחנו בעזרת השם נתפלל שהפה שלנו יצליח לדבר, שהפה שלנו יצליח לבטא את הברית הזאת ככה, שעם ישראל לא רק יצא ממנו, יצא ממצרים, אלא גם ידבר את זה, יזכור את זה. ולכן אולי באמת הדיבור על יציאת מצרים הוא לא פחות חשוב מישר יציאת מצרים עצמה. זה לא רק האירוע שקורה, אלא ההבנה, הקולוניזציה שלו, ההבנה שהוא אירוע היסטורי שצריך לכונן אותו, צריך להביא אותו ולבטא אותו במילים,
זה תכונה יסודית של פסח, זה תכונה יסודית של יציאת מצרים, והיא כוח הדיבור שהתברר ונגאל דווקא במצרים, וממנו הלאה עם ישראל יודע לדבר ולספר תהילות השם. שבת שלום.